שלום, בסרטון הזה אני אסביר לכם כיצד להיכנס למשימה מספר 7. כל אחד קיבל מראש הרשאה לקבוצה המתאימה לחדר הדיונים שלו. הנה אני כאן, שייכת לקבוצה מספר 13, זהו הקישור לחדר הדיונים שלי. אני אלחץ על הקישור ואכנס כאן למטה, אתם רואים Go to Link, אלחץ על הקישור. בכדי להיכנס למסמך עצמו, אני אצטרך להזין את כתובת הג'ימייל שלי ואת הסיסמה המתאימה. ברגע שאני אכנס, אני אראה את המשימה אליה אני שייכת, ועכשיו אפשר להתחיל ולבצע את המשימה. זכרו שכניסה אל המסמכים היא אך ורק בהרשאה של חשבון ג'ימייל, זאת אומרת אני צריכה להזדהות תמיד בחשבון הג'ימייל שלי. בהצלחה.